רוצה לברך את המתגייסות החדשות למערך הגנה אווירית. אתם מתחילות מחר דרך חדשה, מהר מאוד תהפכו מנערות ללוחמות. אתם מצטרפות למערך משמעותי, פורץ דרך גם במשימה ובמשמעות המבצעית שלו, אבל לא פחות משילוב הלוחמות במערך. אני רוצה לאחל לכם שיהיה לכם שירות משמעותי, ואני משוכנע שביחד נצליח לממש את החלומות והאתגרים שלכם ושלנו. בהצלחה.